נו, ממיקה, תדברי. תגידי משהו. מי זה? רגע, זאת את. נו, ובשביל מי? תדברי, תגידי משהו לילדים, אני מקליטה אותך. אז תגידי אני משהו הילדים לילדים. שלך? כן. אני מקווה שזה עושה גם קול, אבל תגידי, נו. את לא רוצה להגיד להם איזה ברכה? כן, אבל איך, אני לא יודעת. את רק תדברי, תגידי פשוט, אל תדאגי, תכף אני אראה לך מה זה אומר. נו. תספרי להם כמה את אוהבת אותם. איך, את כולם יחד? כן, את יכולה להגיד את כולם יחד. ללירזי, לדני, לעידני, לגילורי, לאיתן, לעידן ולג'יידן. ולג'יידן. ועכשיו את יכולה להגיד להם כמה את אוהבת אותם. סבתא. אני בוחר. לא צריך לבכות, את צריכה להיות מבסוטית, רק תגיד להם כמה את אוהבת אותם. אני כל כך אוהבת אתכם. גם הם אוהבים אותך הייתי מותק כבר שלי. רוצה עליכם, אבל אני כבר לא יכולה. כן, אל תגידי, אי אפשר עוד לדעת והם יבואו הנה. אבל לא לבכות, אני לא רוצה שהם יהיו עצובים שהם יראו את זה. בסדר. חיוך חיוך. ונשיקה. There you go, יופי. עכשיו בואי נראה.